שלום לכולם, יש שלושה דברים שאתם לא יודעים עליי ואני אספר לכם בסרטון הזה. הדבר הראשון הוא שניגנתי עם הזמרת של בית הנייר את שיר הנושא של בית הנייר. If I'm losing now but I'm winning late, that's all I want. הדבר השני שאתם לא יודעים עליי הוא שניגנתי עם קרן פלס בזאפה על הבמה בזמן שאח שלי התאום רקד איתה. סיכוי שעוד לא אהב שבמקומי עכשיו הדבר השלישי שאתם לא יודעים עליי זה שאני מורה לפסנתר ואני יכול לעזור לכם בכל דבר שאתם מתקשים בו ובנוסף יצרתי קורס דיגיטלי ללימוד נגינה בפסנתר משמיעה שיגרום לכם ללמוד לנגן כמעט כל שיר שתרצו משמיעה. לפרטים נוספים, תיכנסו לתיאור של הסרטון ותלחצו על הלינק שם, זה יעביר אתכם לוואטסאפ ושם תכתבו לי. אז מה שנשאר לכם זה רק להצטרף לעשרות תלמידים מרוצים שלמדו ממני לנגן. אז שוב, כנסו ללינק שנמצא בתיאור של הסרטון, זה יעביר אתכם לוואטסאפ ושם תכתבו לי.